להיות פתח תקווה. שבוע טוב לאחים שלנו בצד השני. אני רוצה להגיד לכם משהו. 49 שבועות, הייתם 700 מטר מפה, אנחנו באים לקניון המדכא הזה והפכנו אותו למקום קדוש. המקום הזה זה בית ספר לדמוקרטיה, המקום הזה זה בית ספר לאזרחות. אני מגיע לפה כמו אנשים שסופרים כמה זמן הם עושים כושר או כמה זמן הם לא שתו בירה. אני סופר 22 שבועות שאני פה, והיום שהצדיקים, 10 או 50 הצדיקים חטפו פה מכות רצח מהשוטרים, נכון. וסוף סוף שמעו את זה בתקשורת, ומאז אני פה, ואני משתדל להגיע לפה כל שבוע, ואתם צדיקים גדולים. מה המחאה הזאת עושה? היא עושה המון. יוצאים מפה, רק היום, הצמרמורות שיש לי, שאני שומע את יצחק ואת מיכל, ודוד מזרחי, מנהיג מחאת המחים שמגיע לכאן, וסיגלית קסלר, שאני רואה אותה אישית בסוף הפגנות, אוספת פה גדלים, אנשים צדיקים. באמת יש לי צמרמורת. אני רוצה להגיד לכם, יש פה פחות פרצופים צעירים ופרצופים מבוגרים, אני בעיקר רואה פה הורים של חברים שלי, מאשר חברים שלי, ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו נבוא, ואנחנו נעשה הכל כדי להביא לפה את הצעירים, כי אתם עושים את התיקון למה שלא עשיתם בגילנו, ואנחנו צריכים לעשות את התיקון לפני שנהיה מבוגרים. זה התפקיד שלנו להצטרף אליכם ולא שיהיה מאוחר מדי. אני לא רוצה לדבר על החמוצים, אני רוצה לדבר על האמיצים. עלינו, אנחנו לא חמוצים. אני אגיד לכם מי חמוץ. בן אדם שמנהל לעצמו בר מצווה בגני התערוכה ומביא באוטובוסים אנשים, ובין האיום האיראני לחמאס הוא מדבר על מני נפתלי כאילו איום של המדינה. בושה! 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 אדוני ראש הממשלה, יש לך מדינה לנהל, את הבעיות שלך עם העובדים שלך תפתור לבד, זה לא ענייננו. תתבייש לך! תתבייש לך! בושה! ולסיום, אני יודע שצריך קצר וכולם צריכים לחזור הביתה, הקטע קצר שכתבתי על משהו שלדעתי ייכנס לספרי ההיסטוריה של מדינת ישראל. יאללה. אני הייתי כותב בעיתון הארץ דבר שנקרא פרשת השבוע, אז אני קורא לה פרשה של השבוע או של 49 שבועות האחרונות. מכיכר גורן תצא הבשורה. ויהי בימינו אנו 9 שנים למלכות נתניהו השנייה, ויעש המלך נתניהו את הרע בעיני אדוני, וישלוט ביד שרה ובזרוע רפויה, ויעשוק את עמו ויעשה לביתו על חשבון משלם המיסים, ויתמלא ביתו מתנות וזבחים, שמפניות וסיגרים כחול על שפת הים. ותגזול הממשלה את היתום ואת האלמנה ואת הקשישים ואת הנכים ואת הגרים ואת הצעירים ואת כל עם ישראל. ותפלג הממשלה את העם ותסית בין שמאל וימין ובין חילונים ודתיים ובין אשכנזים ומזרחים למען יאריכון ימיהם על שלטון. ואין נביא בעירו או אפילו סתם מישהו שאי אפשר להתווכח איתו עם הנהג מונית שאומר לך, תשמע מותק, הייתי מצביע למישהו אחר, אבל אין פה ביבי. שבט נפתלי, אב בית בארמון המלך, ויזעק בושה! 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 ויעזוב את ארמון המלוכה, וירדוף אותו המלך נתניהו, וישלח שליחים מטעמו למען יסתמו את פיו, ויגזול ממנו את פרנסתו, ויחזק אלוהים את מני נפתלי, ויאסוף עמו צדיקים, 10 צדיקים ויחזק, ויעלו את פתח תקווה אל ביתו של יועץ המלך מנדלבליט האביחיילי. ויזעקו הצדיקים, העם דורש צדק חברתי, ויחלפו שבועות רבים, ויפגינו צדיקי פתח תקווה במבול ובשרב,
ויהפכו 10 צדיקים ל-100 צדיקים! ויהפכו 100 צדיקים ל-1,000 צדיקים! וירא המלך נתניהו עד מאוד ויבין כי ימיו בשלטון ספורים! וירדוף את הנפתלי ויוציא את ההפגנה מחוץ לחוק ותנשב רוח פתח תקווה אל הארץ כולה ותצא בת קול גדולה מכיכר גורן ותחזור ישראל להיות ארץ זבת חלב ודבש ויקום קור חדש!